תנסה עכשיו. מעולה. כולם חזרו? אני חושב שכדאי להתחיל פשוט. טוב. אוקיי, אז אנחנו עכשיו ברב סוכרים, בסדר? יש שאלות עד עכשיו? אני יודע שזה דחוס, אין ברירה, פשוט תעברו על זה אחר כך. אז אנחנו ברב סוכרים. אוקיי, אז רב סוכרים זה חד סוכרים שמייצרים דו סוכרים, שמייצרים רב סוכרים, ויש לזה כל מיני, לא ניכנס לזה כרגע. יש לנו המילן, יש לנו, שאנחנו מכירים, כן, גליקוגן שזה בעלי חיים שמייצרים סוג של סוכר, רב סוכר, ויש לנו תתאית שאנחנו מכירים שהיא ממנה העצים בנויים, כן, עצים וצמחים בכלל. עכשיו, תראו, כשאנחנו עובדים בהסתכלות אנתרופוסופית, אז אנחנו מנסים להסתכל בראייה מאוד רחבה, עד כמה שניתן. ואתם יודעים, יש 7 דגנים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל יש 7 דגנים, כל דגן מביא איזשהו כוח מסוים איתו, שהוא מעניק לאדם כשאוכל אותו וכולי. פה אני מציג לכם רק את 4 הדגנים העיקריים, ותסתכלו על משהו ממש מעניין, כשאני עושה חתך של הצמח, של הזרע של הצמח, או של הצמח עצמו נגיד, אז אתם רואים שככל שאני פונה ימינה, הצמח הוא פחות דחוס. ככל שאני פונה שמאלה, הצמח נהיה יותר דחוס. הכי דחוס זה תפוח אדמה. תפוח האדמה זה המילן הכי חומרי שקיים על האדמה, ולכן צריכה מוגברת של תפוחי האדמה מטמטמת לנו את המוח, בשפה פשוטה, היא מעצימה את הנטייה לחומרנות ולחוסר יכולת להתחבר לרוחי. וכשאני הולך ימינה במילנים, כן, כי תפוח אדמה הוא לא דגן, הוא המילן, כשאני הולך ימינה, אז האורז הוא הכי פחות דחוס והכי פחות אדמתי, ואתם גם רואים שהוא גדל בתוך מים, כלומר האלמנט המימי, אתרי, קוסמי, הוא הרבה יותר עוצמתי אצלו. אז כאן אנחנו רואים את 4 סוגי הדגנים, ואתם רואים שהחיטה קשורה יותר לאלמנט של הצורה, כן? כי היא הייתה יותר בצד שמאל. היא עשירה בסידן, סידן קשור גם לכוחות צורה. שיפון, כן? קשור יותר לאלמנט של המים באופן יחסי, והאלמנט של האשלגן שם הוא יותר דומיננטי, וכשאני מסתכל על שעורה, אז היא יותר עשירה בסיליקה, והיא קשורה יותר לאלמנט של האוויר. ושיבולת השועל היא קשורה יותר לאלמנט של האש, ולכן היא גם עשירה במגנזיום. אז כשאתם מסתכלים על 4 אלה, אתם רואים ממש פיזי, אתרי, אסטרלי, אני, אוקיי? שוב, אפשר להעמיק בזה קילומטרים, זה רק לתת לכם טעימות. אחר כך שבו תקראו, יש המון ספרים, מי שרוצה ספרות, אני יכול לשלוח לו גם. אז אלה בעצם הדגנים, כמו שאמרתי קודם. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלבונים, שזה נושא מרתק בפני עצמו. אפשר להגיד ככה בצורה קצת רחבה, שהיום האדם צורך יותר מדי חלבון, ובמיוחד חלבון מן החי. כמויות שהן לגמרי לא הגיוניות, הן גם גורמות לו נזק ברמה של תוחלת חיים, של נטייה למחלות וכולי, וגם גורמות נזק לסביבה, כי אנחנו נאלצים לגדל כמויות של בעלי חיים כדי לספק את כל החלבונים האלה שאנשים אוכלים כל יום, והם לא צריכים לאכול את זה כל יום, זה קצת מוגזם. אז כשאנחנו מסתכלים על חלבונים, יש 2 סוגים של חלבונים, יש חלבונים של מבנה ויש חלבונים של פעולה.
כן? שוב, לא ניכנס לזה כי אין לנו כך הרבה זמן. מי שקצת זוכר ביוכימיה, אז יש את המבנה הראשוני, המבנה השניוני, השלישוני והרביעוני, כל אחד בעצם קשור לתפקוד בסופו של דבר של החלבון. כל חלבון בנוי ככה, יש לו מולקולה של חנקן, שזאת נקודת המפתח, שזה בעצם מה שמבדיל אותו מחומרים אחרים, ויש לו פחמן ומימן, כן? ועוד איזה זנב שמתחבר אליו. נקודת המפתח פה היא החנקן, כן? כי החנקן בעצם מקשר אותנו לאלמנט האסטרלי, לאלמנט שיש בו פעילות של נפש, של תנועה, כן? עכשיו, יש ספר שהוא לא קל לקריאה, אבל שווה לכם אולי לעשות אפילו איזו קבוצת לימוד משותפת, אפילו דרך הזום, שנקרא קווי יסוד להבנת אומנות הרפואה, ושם הוא כותב דברים כאלה, הוא כותב, מבין החומרים שבגוף החי, החלבון הינו החומר שמאפשר לכוחות העיצוב של הגוף לשנותו ולהעניק לו את הצורות המגוונות ביותר. כלומר, זה כמו סוג של פלסטלינה, שנוח לעבוד איתה, ואפשר לייצר איתה את האלמנט הצורני. כן, ראינו קודם שיש חלבונים של תפקוד וחלבונים של צורה. אז כשאתם רואים בן אדם שעומד מולכם, הצורה שלו היא בזכות החלבונים, כן? שבעצם מייצרים את היכולת הזאת לבנות אלמנט צורני. עכשיו, הכוחות האלה בעצם, או נגיד אחרת, החלבון יכול לברוח מהר מאוד לעולם האנאורגני, או להישאר בתוך העולם האורגני. אבל שימו לב, הוא בין הראשונים שבורחים מהעולם האורגני לעולם האנאורגני, ובמיוחד הגופרית. כשאנחנו מדברים על המבנה השניוני, שלישוני וכולי, מי שמייצר את החיבורים האלה של החלבון, זה גשרים של גופרית, קשרים של גופרית, של סולפור. כשאתם עוברים ליד משהו רקוב ומסריח, אתם אומרים, וואי, איזה סירחון פה, סירחון של ביצים, כן? זה בעצם הגופרית שבורחת מהחלבון ברגע שהוא מפסיק להיות תחת השליטה האתרית. וצריך להבין שבעצם מי שדואג שדברים לא יתקלקלו בגוף שלנו זה הגוף האתרי. לכן כשהכוחות האתריים הם לא מספיק אוחזים את החלבון, אז הוא מתחיל להתפרק. אוקיי, אז פה לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל בגדול תדעו שהמימן קשור יותר לפעילות של החום הקוסמי, החמצן של הפעילות האתרית הקוסמית, החנקן של התנועה, כן, דיברתי איתכם קודם שהוא קשור לגוף האסטרלי בסופו של דבר, והפחמן זה כוחות הצורה. כשאני אוסף את כל אלה ביחד, אני בעצם מקבל את כל ארבעת הגופים שפועלים באדם, שכולם בעצם מוטמעים בחומר. צריך להבין שהחומר הוא הביטוי של הגופים ולא הפוך. אוקיי, עכשיו תראו משהו מאוד מעניין. וזה מה שמבדיל את עולם בעלי החיים מעולם הצומח, זה היכולת לייצר חללים ואזורים שהם מנותקים מהעולם החיצון, כן? עצם התהליך היצירה של העובר, יש בתוכו את החלק הזה שנקרא גסטרולציה, שבתוכו בעצם הכדור הזה נכנס כאילו לתוכו ומייצר מין חלל פנימי שכאילו נכנס לתוך עצמו, כן? אז האלמנט הזה של יצירת
החללים של יצירת המרווחים הפנימיים הללו, הם כאילו מייצרים סוג של מיקרו-קוסמוס. ולכן יש הבדל בין חלבון שמגיע מעולם הצומח וחלבון שמגיע מעולם החי. כשאנחנו מסתכלים, אם תרצו פעם ויהיה לכם כוח באמת לעבוד קשה, קחו את הספר שנקרא פיזיולוגיה אוקולטית ותקראו אותו, הוא פשוט ספר מרתק. הגוף שלנו בעצם מכיל בתוכו את כל הקוסמוס, כן? הלב שלנו זה השמש, כן? הריאות זה מרקיורי, הכחול זה סטורן וכו' וכו' וכו', כן? כאילו בן אדם בתהליך הירידה שלו לאדמה, הוא אוסף כוחות מתוך נקרא לזה ככה, הפלנטות השונות, וכשהוא יורד פה לתוך האדמה, הוא לוקח את הכוחות האלה, הוא מקבץ אותם ומייצר את האיברים הפיזיים שאנחנו רואים בעיניים, שהם מין סוג של צל אומלל ביחס לאיבר האמיתי, אילו היינו יכולים לראות אותו, כן? אז בעצם כל בן אדם הוא סוג של מיקרו-קוסמוס, וגם אצל בעלי החיים אנחנו רואים את המיקרו-קוסמוס הזה, אבל הוא לא קיים בצמח. בצמח, אפשר להגיד ככה, הלב של הצמח בשמש, הטחול של הצמח בסטורן, כן? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, הצמח לא עשה תהליך של התכנסות, של הצטמצמות, כן? ביהדות יש את הדבר שנקרא צמצום, שקצת מעניין אותו קבלה. אז גם העולם האנתרופוסופי מדבר באותם מילים. זאת אומרת שיש תהליך של צמצום, כשהבן אדם יורד מהספרות הגבוהות לאט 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 פנימה, עד שהוא נולד פה, הוא בעצם מייצר תהליך של צמצום ובונה סוג של מיקרו-קוסמוס. ולכן כשאני צורך חלבון מהצומח, אז החלבון הזה הוא חלבון קוסמי. כשאני צורך חלבון מהחי, החלבון הזה הוא מיקרו-קוסמי, כן? כלומר, כשאני אוכל חלבון מפרה, ואני אדבר על בשר של פרה, אז, ולא על חלב, יש הבדל, אז האלמנט המיקרו-קוסמי של הפרה הוא זה שבנה את החלבון הזה, כן? אני יודע, זה קצת קשה להבין את זה, אבל חשוב לי שתבינו את ההבדל בין חלבון מהחי וחלבון מן הצומח. החלבון מן החי יש בו אלמנט נפשי יותר עוצמתי, אלמנט אינדיבידואלי יותר עוצמתי, שלא קיים בעולם הצומח. ולכן המאמץ, או נגיד המאבק שאנחנו צריכים לעשות מול הכוחות האסטרליים של בעלי החיים הוא יותר חזק. בגלל זה גם היהדות למשל המציאה את הפטנט הזה של הכשרות, של לקחת בשר ולהשכיב אותו כמה שעות טובות בתוך מלח, כי מלח יש בו אלמנט ממית, הוא מוציא מתוך הבשר גם את הכוחות האסטרליים וגם את הכוחות האתריים, ואז יותר קל לנו לעכל אותו. אז בעצם כשאנחנו בונים חלבון משלנו, כן? אז החלבון הזה הוא חייב להיות אינטראקציה של כל האיברים העיקריים, כן? כשהכבד מייצר חלבון, אז הוא מייצר חלבון אתרי, כן? כשהוא שחרר את האלבומין לדם, זה סוג של חלבון אתרי. אין בו את האלמנט האסטרלי, אין בו את האלמנט של האני. ואז הם צריכים לקבל סוג של הטמעה מהאיברים הללו, כדי שהחלבון יהיה שלם ויהיו בו את כל ארבעת המרכיבים שראינו קודם. ולכן, אם אני לא מצליח לייצר חלבונים כמו שצריך, או לפרק אותם במערכת העיכול ולהטמיע אותם ללא המהות הזרה שלהם, אז יהיו לי בעיות, יהיו פתולוגיות, כן? עד פה זה הסיפור של החלבונים, שוב ממש בקצרה, עכשיו נדבר קצת על שומנים. אז אני לא אכנס לכל זה, זה חומר שאתם יודעים אותו, שלמדתם אותו פעם, כן? יש לנו את טריגליצרידים המפורסמים, שהיום פוספוליפידים, סטרואידים, סטרולים, כן? כל הדברים האלה פחות חשובים כרגע, אתם יודעים אותם, אני מדלג עליהם, ואני רוצה רק לעשות הפרדה בין שמן לשומן, כי אתם תראו איך זה מתחבר אלינו. אז שמן זה בעצם חומצות שומן נוזליות, כלומר, הן פחות פיזיות.
כשמשהו הוא נוזלי, הוא פחות פיזי ממשהו שהוא מוצק, וכשמשהו הוא אוורירי או גזי, הוא עוד פחות פיזי, כן? אז אוויר הוא הרבה פחות פיזי מנוזל, או גז הרבה פחות פיזי מנוזל, ונוזל הוא הרבה פחות פיזי ממוצק. ברור שככל שהאלמנט של ההתמצקות גדל, זה אומר שכוחות האדמה גדלים, בסדר? אז שומן בהסתכלות רוחית זה בעצם חומר קוסמי. למה? קודם כל, הוא לא יכול לייצר גבישים, כן? דיברנו קודם, אתם זוכרים? גביש זו תמונה אדמתית, זו תמונה שבה כוחות האדמה הם מאוד חזקים, ומייצרים לנו את האלמנט של הגביש. השמן והשומנים לא יכולים לייצר גבישים. וגם הצפיפות שלהם, הם תמיד צפים, כן? אתם שמים טיפה של שמן במים, הוא תמיד יצוף, כלומר, הוא פחות כפוף לכוח המשיכה. וכשאני עושה את הטעות שעושים היום בתעשייה, מתוך חוסר הבנה, שבה אני עושה סטורציה של שומנים, כלומר, אני הופך את השומן לרווי ומקשה אותו, כשאתם רואים שומנים מוקשים בתוך התווית של מה שאתם קונים, אתם רואים שמנים ושומנים מוקשים, קטסטרופה, תברחו מהם, כן? כי בעצם כשאני מייצר את התהליך הזה של להקשות את השומן, אני גורם לו לרדת לפיזי יותר מדי. תכף אני אראה לכם את זה בצורה יותר פשוטה. אז בגדול, שומנים ושמנים הם לא מתערבבים עם מים. מה זה אומר? זה אומר שהם לא קשורים לכוחות אתריים, בסדר? כי מים שווה אתרי. הכוחות האתריים פעילים במים. ואם השומן לא מתערבב עם מים, זה אומר שהאלמנט האתרי זר לו, ככה אני יודע בעצם גם לזהות חומרים, כן? עכשיו, מי שהכי הכי מחובר לכוחות האסטרליים, סליחה, לשמנים והשומנים, זה הכוחות האסטרליים, כן? הם הרבה יותר פעילים, הם פעילים באוויר ובשומן, והשומן, אתם רואים שהוא נמצא בפוזיציית ביניים בין חלבון לסוכר. כי יש אותו גם בעולם הצומח וגם בעולם החי. והוא תמיד נמצא בין האני לבין האתרי. האני, אני מזכיר לכם, היה קשור לפחמימות, והאתרי יותר לקטע של החלבונים. אבל שוב, זה רק נקודת מבט מסוימת, כן? ועכשיו, תסתכלו, זה שומן רווי, אתם רואים? כלומר, כשהוא מיוצר בתעשייה, כי כמעט, וזה תמיד תוצר תעשייתי, כן, המרגרינה למשל, אז מה שזה עושה זה כאילו מכווץ ודוחס את המולקולות כדי לייצר איזשהו מבנה, לעומת שומן לא רווי, אתם רואים איך הוא נראה? לגמרי פזור, ובעצם יש לנו שומן לא רווי. ככל שהוא לא רווי יותר, זה אומר שטמפרטורת ההיתוך שלו היא יותר נמוכה, כלומר הוא נוזלי בטמפרטורת חדר בקלות, כן? ואנחנו יודעים שמרגרינה היא אחת מהקטסטרופות של האנושות, עד היום, כן, אתם חושבים שאתם לא אוכלים מרגרינה, אבל היא תקועה בהמון המון מקומות, במזון שאנחנו אפילו לא חושבים עליהם, בגלל זה צריך טוב טוב תמיד לקרוא את התוויות של משהו שכבר קונים בחוץ. איך אנחנו יודעים שמרגרינה לא טובה? כי היא לעולם לא תתקלקל. היא אפילו לא עוברת תהליך של איפוש, שזה קלאסי של שומנים. כשאנחנו מחזיקים שמן זית, או תמיד מחזיקים אותו במיכל סגור וחשוך, בגלל שהוא מאוד רגיש לסביבה. אז כשאנחנו מדברים על צמחים, האלמנט העיקרי בעולם הצומח זה הפחמימות, ובבעלי חיים זה חלבון, והשומן נמצא בפוזיציית אמצע, בין החלבון לבין הפחמימה.
זה ציטוט מתוך קווי יסוד להבנת אומנות הרפואה, כן? תראו מה כתוב פה, זה מאוד מעניין. כתוב שמבין החומרים שבאורגניזם, השומן הוא זה המתבטא פחות מכל כחומר זר. כלומר, כשאני אוכל שומן, הגוף שלי הכי קל לו להטמיע אותו ולהשתמש בו, הוא הרבה פחות מרגיש זר לאורגניזם ביחס לחלבון או לפחמימה. ולמה זה? כי השומן לא לוקח איתו את הטבע של האורגניזם הקודם שהוא היה בו. כלומר, הוא פחות עובר תהליך של אינדיבידואליזציה. בסדר? הרי מה מאפיין את המזון? זה שהמזון עובר איזשהו תהליך של אינדיבידואליזציה. והשמן או השומן הם הכי פחות עוברים את התהליך הזה. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים גם שבשומן יש מעט מאוד חמצן, שאמרנו קודם, מתחבר לאלמנט האתרי, כלומר האלמנט האתרי שיש בו הוא מאוד מצומצם. וכאן אנחנו רואים את התכולה, כן, של שומן, כאילו של חמצן, של פחמן ושל מימן בכל אחד מהם, כן? ואתם רואים שלמשל חמצן כמעט ולא נמצא באלמנט השומני. אוקיי, עכשיו, בגלל שהשומן לא מתחבר לאלמנט הנוזלי, לספירה הנוזלית, אז צריך לעשות איזשהו תהליך, והתהליך הזה נעשה בעזרת מיצי המרה. ומיצי המרה בעצם הם מאפשרים לאסטרלי לפעול על האתרי, ולייצר מצב שנקרא אמולסיפיקציה. עכשיו, דרך היכולת הזאת לחבר אסטרלי עם אתרי, אני מאפשר לאתרי לפעול על השומנים, כן? ומייצר את הדבר הזה שנקרא אמולסיפיקציה, שזה בעצם להפוך את השומן לטיפות קטנות ולעטוף אותם, כך שהן בעצם הופכות להיות מסיסות לכאורה במים. עכשיו, בתהליך של הפירוק של השומן, אז בחלק של החום, זה החלק של האני, כן? אם קודם זה היה האלמנט של האסטרלי, בתהליך של האמולסיפיקציה, בחלק האחרון, שזה ייצור החומר השומן, זה התפקיד של האני. ואתם יודעים שהאני קשור חזק מאוד לאלמנט של החום, בלי החום באורגניזם האנושי, האני לא יכול לפעול, ולכן אנחנו בעצם, הרבה פעמים גם כשאנחנו בוחנים את הפציינטים שלנו, אנחנו רואים כמה הם חמים, כמה הם קרים, בשביל לדעת כמה האני שלהם יכול לפעול בתוך הגוף הפיזי. כן, ומפה אנחנו מגיעים לכולסטרול, שזה סוג של שומן, אם אפשר לקרוא לזה ככה, כן? היום הכולסטרול הפך להיות אויב האנושות, כולם מחלקים סטטינים, וכל אחד בא ושואל אותי כמה שנים נשארו לי עם הכולסטרול שלי, 200 וקצת, וזה לא ככה, זה לא כזה קטסטרופה כמו שזה נראה, כן? עכשיו בואו נסתכל שוב בעיניים לא קונבנציונליות. אנחנו מגלים שבעצם כולסטרול מאפיין רק את עולם החי ואת האדם בלבד. אתה לא מוצא כולסטרול בעולם הצומח. כלומר, זה סוג של שומן, אם אפשר לקרוא לזה ככה, או ליפיד, שהוא נטו שייך לעולם החי ואין לו נוכחות בעולם הצומח. ולכן בעצם אנחנו יכולים להגיד שהכולסטרול עושה עבודה של לתווך בין הפעילות האסטרלית לפעילות האתרית בגוף האנושי, וגם אצל בעלי חיים, אבל זה פחות מעניינים אותנו כרגע. עכשיו, אם הגוף האסטרלי לא מצליח לחדור את הכולסטרול בצורה ראויה, אז הכולסטרול שוקע ומייצר משקעים
מייצר פלקים ויכול לייצר גם אבני מראה וחסימות. והבעיה היום של האנושות, בגלל חוסר תנועה ופעילות יתר עצמית חושית וכו' וכו' וכו', הגוף האסטרלי לא אוחז מספיק בצורה ראויה את הגוף האתרי ואת הגוף הפיזי, ולכן הוא גם לא מצליח לחיות מספיק בתוך הכולסטרול, ואז מה עושה הגוף? מייצר עוד כולסטרול, כדי שאולי הגוף האסטרלי יוכל כן לאחוז אותו, ואז הוא לא צריך לאחוז אותו, ואז הוא שוקע לנו בדפנות של כלי אדם וכו' וכו', כל הסיפור שאתם מכירים, ואז במקום לעבוד על הגוף האסטרלי, שייכנס כמו שצריך פנימה, עם אוריתמיה מרפאת, עם תרופות אנתרופוסופיות וכו', מה אני עושה? נותן להם סטטינים. מה עושים הסטטינים? מקטינים את כמות הכולסטרול. מה זה עושה לנו? עיבוד של האחיזה של האסטרלי והאתרי, בסופו של דבר. וזה מייצר לי בעיה לא פשוטה. ואנחנו פוגשים את זה בזה למשל שתרופות סטטינים מעלים את הסיכון לסכרת בצורה משמעותית. עכשיו, מה זה סכרת? זה מצב של עזיבה, של האני והאסטרלי, את האזור המטאבולי. זה מייצר לי דמנציה, כלומר, מצב של התקשות יתר בתוך המערכת העצבית חושית, ועוד ועוד ועוד. וכל זה מראה לנו בעצם חוסר הבנה משווע של התמונה של האדם המערבי, שבעצם חי בסטרס וחוסר תנועה ואוכל מזון לא בריא, שבעצם הגוף האסטרלי שלו עוזב אותו, והתוצאה היא שהוא מנסה להעלות את הכולסטרול ולמשוך אותו חזרה פנימה. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על הנושא של הויטליות בצמח. עכשיו, מה זה הויטליות של הצמח? הויטליות של הצמח, בעצם עכשיו כיסינו את הדברים הבסיסיים, כן, שזה פחמימות, חלבונים, שומנים, עכשיו יש לנו בערך איזו תמונה די רחבה של התמונה הזאת, בעצם של התזונה, ועכשיו אנחנו מגיעים לצמח עצמו. האלמנט של החיות של הצמח היא קריטית, במיוחד כשאנחנו משתמשים בחלקים שהם מאוד פעילים כמו העלים, כן? אז אנחנו רואים את זה בפטרוזיליה חסה, כן? כל העלים שאתם קונים בסופר או שאתם מגדלים בגינה, אם אתה לא משתמש בהם תוך זמן קצר, הם מאבדים את החיות שלהם והם נובלים והם משנים את הצבע והם בלתי אכילים. לעומת זאת, אם אתה קונה גרגרי חיטה, אז הם יכולים לשכב לך במזווה שנה בלי שום בעיה. כלומר, יש לנו פה הבדלים מאוד גדולים בין איזה חלקים בצמח אני משתמש בהם ומה הויטליות שלהם, כן? אז בשורשים, התהליכים המטאבוליים הם פחות מהירים ואקטיביים, הם הרבה יותר איטיים לעומת העלים והפרחים, כן? ולכן גם המבנה שלהם, אתם רואים שהוא גם יותר דחוס, היכולת שלנו לאחסן אותם לאורך זמן היא בסדר, כן? אנחנו רואים שאנחנו יכולים לאחסן שורשים הרבה יותר זמן, כן? אתה יכול לשמור גזר או שורשים אחרים הרבה יותר ימים מאשר חסה. זרע או גרעין בעצם מכיל בתוכו כוחות אתריים רדומים, הם כאילו מחכים שיעירו אותם. אנחנו רואים למשל, מי שמכיר את הסיפור של הדקלים שמצאו בפירמידות, כן, זרעי דקלים, והנביטו אותם בארץ מתוך ניסיון להחיות מחדש את אותם זנים שנכחדו מהעולם. אז אתה רואה שבעצם חרצן כזה או זרע החזיק 2,000-3,000 שנה בלי להניד עפעף, מספיק שהתנאים היו תקינים, וחיכה עד שישקו אותו במים. אז זה רק מראה את ההבדלים העצומים מבחינת הנוכחות האתרית והמטאבולית בכל אחד מחלקי הצמח. עכשיו, היום אחת מהבעיות הגדולות זה שמקרינים את חלק מהמזון,
מקרינים אותו כדי לסלק ממנו כל מיני פטריות וכל מיני כאלה, מתוך פחד שזה ירעיל לאנשים, אבל תדעו לכם שכל העלים המיובשים שאתם קונים, הרגולטור מחייב להקרין אותם. אתה לא יכול לקנות היום, נגיד עלים של קמומיל, כן? שאתה הולך לבית טבע וקונה עלים של קמומיל, אתה חושב שאתה קונה עלים שיבשו אותם, אז לא רק שיבשו אותם, יקרינו אותם. מבחינת החוק זה חייב להיות ככה, אי אפשר אחר. אז אם אתם רוצים לעשות לכם תה וזה, עדיף שתעשו אותו בעצמכם ולא תקנו אותו מוכן. כל התאים בשקיות, כולם עברו הקרנה. אוקיי, עכשיו יש פה עוד נושא מעניין, וזה הנושא של, למשל אם אני לוקח אגוז ואני מקלף אותו, אז אני מיד מתחיל תהליך של הזדקנות. המרכיבים השונים שלו מתחילים להתחמצן ולהתפרק לאט לאט. ולכן כשאנחנו רוצים לצרוך זרעים, כן? עדיף לצרוך אותם, או נגיד אחרת, עדיף לא לגעת בהם לפני שאוכלים אותם. אז אני יודע שחיטה זה בלגן, להתחיל לטחון חיטה בבית, אבל לפחות אגוזים ושקדים, עדיף לקנות אותם עם הקליפה, ולקלף אותם לפני שאוכלים, כי אז עדיין הכוחות הויטליים שלהם מאוד מאוד נוכחים, לעומת שאתה קונה נגיד אגוזים כלופים וכולי, זה יותר נוח, אבל אתה מקבל הרבה פחות כוחות חיים. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, ירקות עליים, צמחים שגדלים מהר, נבטים, גבעולים, חלב וביצים, מאבדים מהר מאוד את הכוחות האתריים שלהם, ולכן צריך לאכול אותם כמה שיותר מהר. כשאתה רואה חלב בתוך אריזה שיכול להחזיק חצי שנה קדימה, זה חלב מת. אין בו כמעט כוחות אתריים. יש בו, אבל מעט מאוד. ככל שהצורה תהיה קרובה יותר למצב הטרי שלו, העיכול יהיה הרבה יותר קל, ולכן גם ההשפעה תהיה יותר מיטיבה מבחינת ההזנה. חימום הוא גם בעייתי, תלוי למה, כן? ופה אנחנו יכולים באמת לבחור, למשל, יש שורשים או זרעים שהם דורשים חימום ובישול מאוד ארוך, ויש כאלה שהם דורשים ממש משהו מאוד קל, אז שוב, כל אחד מהם דורש את מה שהוא זקוק לו, שימו לב רק, לא חום גבוה מדי, לא מיקרוגל, לא דברים כאלה שהם ממיתים כוחות חיים. אפשר לשאול רגע? אפשר לשאול? כן. אמרת לגבי החלב, אז כאן אמרת שיהיה קל יותר למערכת העיכול. אם הוא טרי. כן. כן. דיברנו על המאמץ שמפתח? לא. אני אומר, מבחינת הנוכחות של כוחות אתריים. מבחינת המאמץ של החלב וזה, אני מקווה, יכול להיות שיספיק לי הזמן, אני אוכל לדבר על חלב. אבל באופן עקרוני, יותר קל להקל חלב מאשר בשר. חד משמעית. אוקיי. השאלה שלי לגבי זה שאמרת כשתהליך העיכול הוא מאומץ, אז זה גם מפתח ומחזק את מערכת העיכול. נכון, אבל צריך לשים לב בין תהליך עיכול מאומץ שנותן פירות, לבין תהליך שלא נותן פירות. כלומר, כשאני רוצה לאכול מזון, אני רוצה שייתן לי כוחות אתריים. אז אני יכול להקל, נגיד לקחת חסה שקשה להקל אותה, ולאכול אותה אחרי שהיא שבוע במקרר, אז אני לא אקבל ממנה כלום, זה יהיה סוג של מאמץ לחינם. ובסופו של דבר זה גם מחליש אותי. לכן חשוב לי במזונות שנהרסים באופן מהיר, לדאוג לאכול אותם כמה שיותר טריים, עם מיטב הכוחות האתריים שיש בהם. אוקיי, יש שיטה שנקראת קריסטליזציה של פייפר, פייפר היה
פיתח חקלאות ביודינמית, ואחר כך בארצות הברית הוא ממש הכניס את זה מאוד חזק לשם. הוא פיתח שיטה שבה אני יכול לזהות את הכוחות האתרים שיש לי במזון, כן? היום מה שנשאר מזה זה בעיקר בתעשיית היין, בודקים יינות טובים. אז אתם רואים כאן את הכוחות האתרים של הדבש, איך הם מציירים לנו תמונה מאוד שלמה, אין לנו זמן להיכנס לזה עכשיו, ותראו בסוכר אני לא מקבל כמעט שום דבר. כלומר, זה מראה לכם כמה כוחות חיים אני מקבל בסוכר מול דבש. עכשיו, כל הנושא הזה של מזון חי או מבושל, הוא מטריד הרבה אנשים. אז כמו שאמרתי קודם, הבשלה בעצם זה צורה עדינה של בישול, כן? רוב פוד, קודם כל, כדי שהוא יהיה רוב פוד אמיתי, צריך, זה לא חוכמה שאני אלך לסופר ויקנה, כי מה שאני אקבל מהסופר זה לא רוב פוד אמיתי, זה אחד. שתיים, יש אנשים שמערכת העיכול שלהם היא כל כך חלשה, שאם אני יעביר אותם לתזונה של רוב פוד, אני יחמיר את המצב שלהם עשרות מונים. כי אני צריך שיהיו לי מספיק כוחות של אני ושל אסטרלי פעילים בתוך מערכת העיכול כדי להתמודד עם רוב פוד, ויש אנשים שהם כל כך חלשים שאם אני אתן להם לאכול רוב פוד, זה יגרום להם יותר נזק מאשר תועלת, ולכן יש הרבה שיטות שהן מאוד עדוקות בקטע הזה, וזה קצת פספוס כי זה חוסר הבנה של אותו אדם, של האדם עצמו, של המהות העצמה של האדם, כן? מתי אני נותן רוב פוד, כן? וזה מוכיח את עצמו, למשל, באנשים שיש להם נטייה לפורונקולוזיס, אנשים שיש להם נטייה לייצר הרבה מוגלה, אוקיי? באקנה, למשל, זה גם חשוב. כלומר, כל מיני מצבים שבהם יש לי בעייתיות מסוימת ונטייה לזיהומים של האור, אז הטיפול ברוב פוד נותן תוצאות מאוד יפות, אני יכול להגיד לכם מניסיון של הרבה שנים, כן? אבל לעומת זאת, אם מגיע לבן אדם שדוף, חסר חיים, עם חום גוף נמוך, שבקושי מצליח לאכול 2-3 סוגי מזון, אם אני מתנפל עליו עם רוב פוד, זה לא יהיה לו טוב בכלל, במילים עדינות. אוקיי, ועכשיו אני רוצה קצת לעבור גם לעוד נושא, רוצה לדחוס את הכל עכשיו, הנושא של אלכוהול. אסור ליין ולאלכוהול יחסי ציבור, מה זה טובים. אבל אנחנו צריכים להסתכל על זה גם בעיניים רוחיות ולא רק בעיניים פיזיות, כן? כדי להבין את זה יותר לעומק. בואו נגיד שאלכוהול היום הוא הסם הקשה שהכי הרבה צורכים אותו על האדמה. וזה חוקי. ואפילו זול יחסית, כן? אז בסך הכל מעל ל-90% מהאוכלוסייה משתמשת שותה משקה אלכוהולי כלשהו, כן? היום אצל הצעירים המצב הוא הרבה יותר חמור מבחינת השימוש באלכוהול, ואלה נתונים לא ממש עדכניים, יש בישראל בערך 65-70 אלף אלכוהוליסטים, כן? אלכוהוליסט כבר בן אדם שהוא כולו לגמרי תלוי באלכוהול, כן? אז פה אתם רואים כל מיני סטטיסטיקות, אתם רואים איך הצריכה של האלכוהול עלתה ועלתה ועלתה לאורך השנים. אנחנו רואים שהיום בארצות הברית בערך 50% מהתאונות זה בגלל אנשים ששתו אלכוהול, גם בארץ אנחנו רואים את זה, כן? עכשיו, על מה משפיע האלכוהול? כי האלכוהול הוא סם פסיכואקטיבי, מה זה אומר? זה אומר שהוא משפיע על התפקודים הגבוהים של האדם, כן? שזה כאילו המוח. זה חשיבה, זה זיכרון, זה לימוד, ובמיוחד האלמנט של השיפוט, כן? אנחנו רואים הרבה פעמים אנשים עושים שטויות, כלומר, למה הם עושים כל כך הרבה תאונות עם האלכוהול? כי היכולת של השיפוט, של הסיטואציה שאתה נמצא בה, משתבשת, כן?
מעבר לנזק ללב ולכבד, כן? ועוד כל מיני וסרטנים וכולי, הבעיה הכי גדולה זה הפגיעה בתפקודים הגבוהים. ובסופו של דבר זה החלשה של כוחות רצון, שזאת נקודת המפתח. עכשיו, את האלכוהול הביאו לעולם כדי לגרום לאדם להתנתק מעולם הרוח. תראו, זה לא פשוט, כאילו, אנחנו חושבים כאילו, טוב, היום האדם חומרני וזה, אבל זה לא היה כזה פשוט. לקחו בן אדם שהיה כל כולו ישות רוחית, הכניסו אותו לתוך גוף פיזי, והיו צריכים לגרום לו לאט, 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 להשתחרר מעולם הרוח, לגמרי, כדי שהוא ירגיש שהוא חופשי בכל מה שהוא עושה. והאלכוהול זה היה אחד מהכלים שעזרו לו לעשות את זה. כי תבינו שפעם האדם ירגיש את עצמו חלק מהעם שהוא חי בו, אבל הוא הרגיש כאילו איבר מתוך העם, הוא לא הרגיש שהוא, לא יודע מה, יוסי, שהוא במקרה גם יהודי, כן? זה לא עבד ככה. הוא כאילו הרגיש חלק אינטגרלי מתוך העם הזה, אבל בצורה מאוד עוצמתית, כמו שבן אדם גר בשבט, ואם אתה פוגע במישהו מהשבט, כאילו פגעת בו, ככה בעצם האדם חי פעם את המהות הקבוצתית. והאלכוהול בעצם לאט לאט עזר לו להתנתק מאותה מהות של רוח קבוצתית, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ולהפוך לאינדיבידואל, כן? וכל זה היה טוב פעם, אבל היום אנחנו נמצאים כבר בנקודה שסיימנו את התהליך הזה. ירדנו כבר יותר מדי לפיזי, ועכשיו אנחנו צריכים לטפס חזרה לתוך הרוח, עם התודעה הערה שיש לנו היום, שפעם לא הייתה. ומה שעושה האלכוהול הוא בעצם מעמעם את התודעה, הוא פוגע ביכולת של האני להיות פעיל, כי מה עושה האלכוהול בעצם? הוא דוחק הצידה את האני. וכשהוא דוחק הצידה את האני, בעצם האני כאילו משתחרר מהגוף. זה נותן בהתחלה איזו תחושה של כיף, כאילו, כי הבן אדם פתאום הוא לא תקוע בתוך גוף. אבל מהר מאוד מתחיל להיווצר מצב של תלות וחולשה של כוחות רצון, ואתה רואה שהאנשים האלה בעצם לאט לאט מאבדים את היכולת שלהם לשלוט בחיים, עד שהם מגיעים למצב של אלכוהוליזם, כמו שאנחנו מכירים אותו. אוקיי, אז זה כמה מילים על האלכוהול, שתבינו, ככה אנחנו עובדים כשאנחנו בוחנים כל מיני סמים וכל מיני צמחים, מה ההשפעה שלהם על האני והאסטרלי והאתרי והפיזי, ודרך זה אנחנו לומדים להבין מה הם עושים בעולם. אז בגדול, אלכוהול, חברים, כמה שפחות. עכשיו יש עוד נקודה, רציתם לשאול משהו? אוקיי. עוד נקודה, וזה הנקודה של הגידול של המזון, וזה כבר לא שייך להרצאה שלנו, אבל אני רוצה כן להגיד לכם איזה שתי מילים על זה. האלמנט של הגידול של המזון הוא מאוד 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 משמעותי. צריך להבין שהאדמה היא יצור חי. זה לא משהו מת, שאנחנו מסתובבים וחושבים, מה, כולה זה האדמה, מה זה? והיום האדם המערבי פשוט מתעלל באדמה בכל דרך אפשרית. אז בתור ישות שיש בה חיים, אנחנו רואים את זה כי יש באדמה כמויות עצומות של שולים ומיקרואורגניזמים ופטריות וחיידקים ומה שאתם רוצים, טונות של ישויות כאלה שבעצם כל הזמן עובדות ופועלות בתוך האדמה. אתם יודעים שכשאני קוצר שדה חיטה, השורשים שנשארים שם שוקלים הרבה יותר מהחיטה שקצרתי. ואז אותם חבר'ה שגרים שם, כל הפטריות וכל אלה, בעצם חיים ממה שהשארתי שם, מתמירים את זה ומשפרים את האיכות של האדמה. עכשיו, כשאני מדשן את האדמה בדשנים מינרליים, כן, כמו זרחן, חנקן וכו', כמו שהיום מקובל לעשות, מה אני עושה? אני בעצם גורם להתקשות
של האדמה, אני גורם להתקשות של המזון שגדל בתוך האדמה, כי אתם זוכרים, כשאני אוכל שורש, הוא משפיע על המערכת העצבית חושית. עכשיו, שורש שגדל לי בתוך אדמה כזאת, הוא יהיה הרבה יותר אדמתי, הוא יהיה הרבה פחות חשוף לכוחות קוסמיים. למה? כי אני בעצם דישנתי אותו במינרלים, בחומר מת. אז כוחות החיים שבאים מהקוסמוס ומנסים להחיות אותו, מתקשים לעשות את זה, בגלל שאין להם על מה לעבוד, והתוצאה הסופית היא שהמזון שאני אוכל הופך אותי להיות יותר ויותר אדמתי, הוא הרבה יותר מדולדל מבחינת כוחות החיים שהוא יכול לאסוף מהקוסמוס, והתוצאה הסופית היא, מעבר לכל הסרטנים והמחלות שאנחנו מכירים, שיש להם קשר לחומרים שאנחנו משתמשים בהם, יהיה לי קושי גדול מאוד לצאת מהמטריאליזם שאני חי בו ולקפוץ לעולם הרוח. אוקיי, אני רוצה עוד כמה מילים ממש זריז, 10 דקות, אני אטיס את הנושא של החלב, כי זה נושא מרתק, באמת, זה אחד הדברים הכי מרתקים שיש על האדמה. אז בעצם מה זה חלב? חלב זה בעצם המזון הראשון שהאדם פוגש על האדמה. כלומר, זה חייב להיות מזון שהוא קוסמי אדמתי, אם אפשר לקרוא לזה ככה, כי הוא סוג של מזון מעבר, כן, בין עולם הרוח לעולם הפיזי. ואיך זה יכול להיות שהוא כזה? כי קורים שני דברים חשובים. אחד, החלב מיוצר מחוץ לגוף. אם תשימו לב, בלוטות החלב ובעלי החיים, הם מחוץ לגוף, וגם אצל האדם. כלומר, האלמנט של הדם, של הבלד, של הדם, כן, לא פעיל בחלב. אין לו מגע עם החלב. הגוף הנשי בעצם מצליח לנתק את האלמנט של הדם, של האינדיבידואליות, נקרא לזה ככה, תשוקות, תאוות, כל מה שקשור לאלמנט של הדם, הוא מצליח לנתק אותו ולייצר סוג של הפרדה, ולייצר סוג של מזון שהוא סוג של מזון רוחי, פיזי, כן? וזה אותו דבר גם אצל בעלי חיים, כלומר האלמנט הזה שהחלב חי מחוץ לגוף לכאורה, כן, הוא כאילו פריפרי, הוא כאילו, תדעו שכמה שמרכיב מסוים בגוף שלנו הוא יותר פריפרי, הוא יותר קוסמי והוא פחות אינדיבידואלי, כן, העצמות שלנו הם הדבר הכי אינדיבידואלי שיש לנו, והאלמנט החיצוני יותר הוא פחות אינדיבידואלי. אז זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, החלב הוא המזון היחיד שהוא מכיל בתוכו פנייה לשלושת המערכות, לריתמי, לעצבי חושי ולמטאבולי, כן? ואלה שני הדברים שהופכים את החלב למזון הכי מיוחד על האדמה, שהוא בעצם מזון שנמצא על האדמה, אבל הוא לא מזון אדמתי. כן, אני יודע, זה קצת קשה לקלוט את זה, אבל זה מרתק. אז כמו שאמרתי לכם קודם, תהליכי נפש שמעורבים בייצור דם, לא מעורבים בייצור חלב, זאת נקודת מפתח. כשאני אוכל חלב, אין בו פעילות של נפש. ולכן יש הבדל גדול בין צריכה של מוצרי חלב לבין צריכה של בשר. בחלב אין לי פעילות אסטרלית, ואני לא צריך להתמודד איתה, יש לי שם רק פעילות אתרית, הוא כאילו דומה קצת לצמח, כן? כלומר, אין שם אלמנט של אגו, גם לבעל חיים יש אגו, האגו הזה אומנם לא בתוכו כל כולו, כן? יש את האגו של כל בעלי החיים של אותו זן, אבל עדיין חלק מתוכו פעיל בתוך הדם של בעל החיים, וזה לא כך בחלב. לכן החלב הוא סוג של מזון נקי, הוא כאילו סוג של מזון עתידי במידה מסוימת, כי יום אחד כשאנחנו נתמיר את הדם שלנו, הוא יהיה כמו חלב, כן? לא בקטע של חלב, אבל קטע שהאלמנט של התאוות והתשוקות והאגואיזם וכל הדברים שהיום נטועים חזק בתוך הדם, הם יעברו התמרה, ואז בעצם הדם לא יהיה כמו שהוא היום.
אז יש לנו כאן סוג של קוטביות בין חלב לבין דם, כן? אחד הוא יותר פנימי, הוא יותר אדמתי, הוא יותר נפשי, אם אפשר לקרוא לזה ככה, והאחר הוא יותר פריפרי, יותר קוסמי, יותר אוניברסלי. זה הבדל מאוד גדול. אל תתייחסו כרגע לאיך מגדלים את הפירות וכל זה, זה עניין אחר, אנחנו כרגע לא יכולים להתעסק עם זה. תראו, עוד משהו מאוד מעניין. מוטי, אתה יכול לומר איזה מילה למה בהופעה הסינית כל כך מתנגדים לאכילת חלב ומוצרי חלב? תראה, מה שאני יודע כשלמדתי רפואה סינית, זה שזה מחליש את הטחול. עכשיו, אני חושב עכשיו, מה זה להחליש את הטחול? זה להחליש כוחות של סטורן. עכשיו, מה עושה סטורן בעצם? הוא עוזר לנו לייצר הפרדה. הכוחות של סטורן אלה מהכוחות שהם מפרידים אותנו מהעולם החיצון, שהם כאילו מייצרים לנו איזו מעטפת של הנה אנחנו והעולם החיצון בחוץ. ואצל הסינים כנראה, שוב, זה השערה שלי, לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום, אבל כל הדתות הקדומות בעצם סייעו לאדם לרדת לאדמה. ואני חושב שהחלב במידה מסוימת הוא פחות מאפשר לאדם לרדת לאדמה, הוא כאילו נותן לו סוג של מזון יותר קוסמי. נראה לי שזאת הסיבה העמוקה יותר. הסיבה הפשוטה, הם אומרים, אוקיי, זה מחליש את הטחול, זה מייצר ליחה, זה לא בריא. אבל זה, שוב, זה לא, לדעתי זה לא שם. זה ההסבר שאנחנו היום שומעים. אז תראו עוד משהו מעניין, שוב, זה גם כן איך אני מסתכל על דברים בעיניים לא קונבנציונליות. כשאני לוקח כוס של דם וכוס של חלב, החלב לא מתמצק, הוא לא נקרש, והדם כן. עכשיו, מה זה להיקרש? להיקרש זה בעצם להיות כפוף לכוחות אדמה, זה להתקשות ולהפוך למוצק. בחלב זה לא קורה, ולכן בעצם יש לי ממש קוטביות בין חלב לדם, כשאני מסתכל על זה ככה. שוב, אז כאן יש לי את כל החלקים, כן, סוכרים, שומנים, חלבונים וכולי. מה שמעניין זה שבעצם החלב מכיל מינרלים וויטמינים שמשתנים בהתאם לסוג היונק. מה זה אומר? זה אומר למשל שאצל בן אדם יש מעט מאוד ברזל באופן יחסי לארנבת, כי קצב ההתפתחות של הארנבת הוא מאוד גבוה, ולכן היא צריכה המון ברזל בשביל להתגשם באופן מיידי בתוך הגוף הפיזי שלה. כלומר, בעלי חיים שכבר תוך יום-יומיים כבר מתחילים לתפקד, הם זקוקים ליותר ברזל כדי להנכיח את עצמם במהירות בתוך הגוף הפיזי שלהם. האדם, לעומת זאת, להפך, אם אתה תיתן לתינוק יותר מדי ברזל, אתה תגרום לו לתהליכים של סקלרוזיס, כי הוא יתחיל להתקשות טרם זמנו, ולכן אני הרבה פעמים אומר, הפרקטיקה של לתת ברזל לכל התינוקות באופן גורף, אני חושב שהיא לא מדויקת, אני חושב שיותר מדויק היה לבדוק כל תינוק, האם הוא באמת זקוק לברזל הזה או לא, ומי שלא זקוק, בשביל מה סתם להעמיס עליו. זה גורם לנו תהליך של התקשות, של התגשמות יתר, מהירה מדי. אוקיי, פה כל הזה בסדר, לא ניכנס לזה כי זה באמת כל מיני נתונים, אבל מה שאני רציתי בעצם רק להגיד לכם זה המגנזיום למשל הוא שייך יותר לעולם הצמחים, כן? ובחלב יש לא מעט מגנזיום למרות שזה לא נוזל צמחי. הברזל, כמו שאמרתי לכם קודם, יש מעט כדי לא לתת לו איכות אדמתית מדי. אוקיי? וכאן יש את החלבונים של החלב וכו'. בסדר. אז עכשיו אני רוצה בעצם לסכם את המפגש שלנו היום. אז ככה, חשוב
אנחנו נצרוך את כל חלקי הצמח כדי שיהיה לנו השפעה גם עצבית חושית, גם ריתמית, גם מטאבולית. אנחנו צריכים להתערב בו כמה שפחות, להעמיד אותו כמה שפחות, לדאוג שיגדלו אותו במקום ראוי, ולקבל ממנו את הכוחות האתרים במיטבם. ושוב, כל מה שנתתי לכם פה, אפשר להרחיב את זה לקטע קליני, שימושי, של להתאים תזונה לבן אדם לפי החולשות, לפי 4 הגופים, ולפי 3 המערכות, וגם לפי הטמפרמנטים. יש פרק שלם של תזונה לפי טמפרמנטים, שאתה מתאים את התזונה לטמפרמנט של בן אדם, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, לסיכום, מה שאני רוצה להגיד, שהתזונה היא מאוד נוכחת, היא משמעותית, יש לה משמעות קלינית, ולא רק להכיר את זה באופן כללי, ומי שמתעניין, אז יש שפע של חומרים שאפשר לקרוא בתחום הזה. זהו, אני מוכן, אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. למי שעוד לא נרדם. בסדר. לי יש שאלה. כן. אתה יכול לומר משהו על השורש אור, או אם יש לך איזשהו ניסיון עם זה? שורש אור זה סיפור מרתק. תראי, קשה מאוד לגדל אותו. קשה מאוד לגדל אותו. מנסים כל מיני פטנטים בשביל לגדל אותו. הבעיה זה שזה שורש מאוד ארוך, הוא יכול להגיע למטר, 1.5 מטר של שורש. בשיח של שטיינר, הוא מקווה שיום אחד זה יחליף את תפוח האדמה. כי הבעיה של תפוח האדמה, זה סיפור, כן? אבל בשתי מילים, תפוח האדמה גורם לבני אדם להיות מטריאליסטים. הוא חוסם אותם מהיכולת להבין שיח כמו שהיה לנו היום. ולכן צריך להשתדל לא לצרוך כמויות גדולות מדי של תפוחי האדמה. השורש האור, כן? הוא בדיוק הפוך. הוא עושה עבודה הפוכה. ואני מאוד מקווה שיצליחו יום אחד לגדל אותו. היום הוא מאוד יקר, הוא קשה להשגה, והוא עוד לא מהווה תחליף ראוי לתפוחי אדמה, כנראה שעוד לא הגיע הזמן. עכשיו שימו לב, תפוחי אדמה קיימים מעט זמן, זה רק מאז שגילו את אמריקה. מתי גילו את אמריקה? כשהתחילה להתפתח נפש התודעה. עכשיו נפש התודעה, כדי להתפתח, היא דורשת סוג של מוות פיזי מסוים, כן? ואת זה התפוח אדמה עושה. אז זה הסיפור של תפוחי אדמה, ממש על קצה המזלג. אני יכולה להוסיף על שורש האור שהפיקו מזה שמן, כשעושים אמבטיות שמן עם שורש אור, זה אחד הדברים המדהימים ביותר לבעיות של דיכאון וחוסר כוחות. ממש עובד יפה. אני מאוד מקווה שיצליחו לגדל אותו. ראיתי איזשהו סרט שהצליחו לגדל אותו באירופה עם קשיים מאוד גדולים, כי הבעיה זה לא רק להצליח לגדל אותו, זה גם אחר כך להוציא אותו מהאדמה. כשיש לך 1.5 מטר של שורש בתוך האדמה, אתה צריך להביא טרקטור בשביל להוציא אותו, זה לא פשוט. אז מה שהם עושים, הם מגדלים אותו בארגזים גדולים של משהו כמו 1.5 מטר, 2 מטר של ארגז, והם פשוט שותלים אותו ואז הוא גדל, ואז מפרקים את הארגז ואפשר להוציא אותו כשהוא כבר גדל. זה... יש לי גילוי, מוטי, יש לי גילוי נאות שנועה חיה ליד מטע כזה. לא סתם היא שואלת. אוקיי. נו, זה כל נהנית מהמטע. שתצא רגע החוצה, תסובב את המסך, רואים מין ארגזים כאלה, מאוד יפים. כן, אז זהו, כי מטע באדמה זה הרבה יותר מורכב, זה יהיה מטע של ארגזים. אפשר להוסיף שהשורש הזה משומש אפשר להשתמש בו ברפואת צמחים למצבים של PMS ושל כל הסימפטומים של המנופאוזה, מאוד יעיל. נקרא דיסקוריה גם. יש לי שאלה אם אפשר על מרק
יש לי חיבה להכין מרק לחברים מירקות וככה, והתחלתי להיות מודאגת בהרצאה הזאת, שאני גוזלת מהם את הכוחות החיים שהם רוצים. בכל זאת, באינסטינקטים שלי, מרק זה דבר טוב, אז אני קצת ככה. כן, לא, זה בסדר. את לא גוזלת, כי תראי, זה תלוי. אם את תרתיחי את המרק שעות, אז חלק מכוחות החיים שם ילכו לאיבוד. אבל אם את מייצרת חום של 70 מעלות, 80 מעלות באזור הזה, ושהוא לא מאוד מאוד ממושך, אז זה בסדר גמור. כי את גם שותה את המים של הצמחים בתוך המרק. זה לא שאת מרתיחה ושופכת את המים החוצה, ואז כל החומרים של מסיסים הולכים לאיבוד. כי חומרים המסיסים, מה זה מסיסים? הם בתוך האלמנט המימי אתרי, ודווקא אותם אני רוצה, כן? מעבר לסיבים. תודה. שמחה. טוב, חברים, אני מקווה שזה לא היה יותר מדי עמוס, אבל לפחות קיבלתם קצת ככה איזושהי תמונה על העולם הזה, ואני אומר לכם, זה עולם ענק. מי שירצה פשוט שיעמיק. בהצלחה ותודה לכולכם. תודה. תודה מוטי. תודה רבה. לילה טוב, תודה. להתראות. תודה רבה. תודה רבה.